הכי יפה, הכי טוב, הכי נקי. באמת? אינשאללה, חיי. עובד טוב? משהו. מקצוען? משהו. עם כל הלב? משהו. זה שווה את הכל. אין מילים. באמת? אין מילים, באמת, באמת, באמת. עם כל הלב אין מילים. זה היה קטסטרופה. לא בשביל הפרסומת. לא, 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 ממש לא. זה היה מגעיל. נכון, באמת היה מגעיל. זה מגעיל, נו מה, לא? נכון, נכון. את תראי את עצמך. עכשיו זהו, אתה תהיה ביוטיוב, חבוב. היית? באמת? את יש לך פרסומות? מה? את שם במה? מה תגיעות מפתח? קונדישנר. קונדישנר? כן. קונדישנר זה... זה מה? רק יחסר. נכון, מה לך ולה? אתה... אני פרסם קונדישנר. ביוטיוב, איזה פרסומת טובה ביוטיוב, אה? של הוואי. אני אכנס עכשיו ליוטיוב.